בוקר טוב, יום חמישי, אין זיכרון לראשונים. במדרש אין זיכרון לראשונים, זה דור המבול, וגם לאחרונים אלו אנשי סדום. ועל מי נאמר אם שיהיו לאחרונה אלו ישראל שנאמר לאחרונה יישאו לדגליהם. ועוד במדרש אין זיכרון לראשונים אלו המצרים, וגם לאחרונים אלו המלאקים. ועל מי נאמר אם שיהיו לאחרונה למחות זכר המלאק לישראל. ובירו עניין. שרוצה לומר שגם לראשונים, דיינו דור המבול ומצרים, וגם לאחרונים, אנשי סדום ועמלק, לא יהיה להם זיכרון עם אלה שיהיו לאחרונה חיים וקיימים, שהם ישראל. יש להעיר שמכנה את הסדומים, את המצרים האחרונים, בעת שגם אחריהם יש שמות, אנחנו רגילים להבין בשם אחרון, אחרון קיצוני, שאין עוד אחריו. כך מתבהר ממה שמכוון כאן לשון שיהיו לאחרונה אלו ישראל, כלומר שהאחרונים האחרונים זה ישראל. ואומנם יהיו אחרונים קיצוניים לשאר האומות. אך באמת מצינו השם אחרונים שאינו במובן קיצוניים, כי הם שניים לקודמים. ראו פרשת וישלח וישם את השפחות ואת לאה וילדי האחרונים ואת רחב ואת יוסף האחרונים. ושם רואים שאחרון זה אחרי, לאו דווקא אחרונים. אלא כלפי הקודמים, השפחות וילדיהם קוראים אלה אחרונים. והתפרש לשון אחרונים כמו אחרי כן. וכך גם בפרשת שמות, אם לא ישמעו לכל האות הראשון והאמינו לכל האות האחרון, כלומר האות שיבוא אחר כך, והיה אם לא יאמינו גם לשני האותות ולקחת ותעשה כך וכך וכך. הרי שהאחרון לאו דווקא האחרון ממש, אלא כמו אחרי כן. ומה מאוד יתבהר בנחת לפי הנחה זו הפסוק בחגי, גדול יהיה כבוד הבית האחרון מן הראשון. וזה האחרון מוסף על בית שני שבנה שלמה, ואנחנו אין עתידנו לראות בבניין הבית השלישי במהרה בימינו. אז איך הוא קורא לשני אחרון? אלא אחרון זה אחרי. יפה. עניין רע. במדרש עניין רע, רבי בון אומר זה הכסף. וכדי רבי איבוד אמר, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. יש לו מנה, רוצה 200. לשון זה צריך ביאור. לפי משמעות העניין היה לו לומר, אין אדם יוצא מן העולם, וכל תאוותו בידו, אבל חצי תאוותו יש לו. וייתכן שהכוונה מוסבת לעניין אחר. מה שכתוב בתהילים, כי לא במותו ייקח הכל. הוא מתבאר בגמרא, דהלשון כל מורה גם על מקצת, מלשון כלשהו. ואמר הכתוב, כי במותו לא ייקח איתו אף כלשהו. וזהו שאמר, אין אדם יוצא מן העולם, אפילו חצי תאוותו בידו. אין בידו בשעה שמת. ושהוא מפרש למה קורה לכל טובו ואושרו חצי תאוותו ולא כל תאוותו. משום שכך טבע האדם, שאם יש לו מנה, תמיד רוצה 200. אם כן, כל תאוותו מעולם לא היה לו. ועל פי מה שכתבנו, הלשון כל לפעמים מורה גם על מקצת. על זה קיימתי את הנוסח בתפילה, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. אז יש ויכוח, כן לגרוס כולו, לא לקרוס כולו. כי על המילה כל לבד אפשר היה משום דחשבו, כיוון דכתיב מקודם על כל העולם, אבל המילה כולו מיותרת. אבל אם נאמר שכל זה מקצת, בכך שתבוא גם המילה כולו, לפרש ולחזק המילה כל במובן של כל ממש. דעה אחרת, עניין רע זה הגזל. וכמו שנאמר הוא בעצם בראש כולם. רצון לומר בראש כל החטאים עומד הגזל. יש לפרש דרבי יוחנן שיטה 9, אמר בואו ראה כמה גדול כוחו של גזל שרי דור המבור עבר על כל העבירות שבתורה, ולא נחתם עליהם גזר דינמת שפשטו ידיהם בגזל. שנאמר כי מלא הארץ חמס מפני מנינים השחיתם את הארץ, ולא צריך ביאור, כי הלא מבואר שם שחטו גם בעוון עבודה זרה והעריות, כמו שכתוב שם, ותשחט הארץ, כל מקום שנאמר השחתה היא נועלת דבר ערווה ועבודה זרה, ידוע שאלה העבירות הן מאלה שיהרג ואלה יעבור עליהם, ובגזל לית החומר זה. הרי דאלו העבירות חמין הם מעוון גזל. אם כן, למה לא נחתם עליהם גזר דין על אלו עבירות? יש לפרש, כתוב גדול השלום שאפילו ישראל עובדים עבודה זרה ושלום ביניהם, אומר הקדוש ברוך הוא, כביכול אין אני יכול לשלוט בהם. שנאמר, חבור עצבים אפרים. כי הם כולם בחבורה אחת. אבל מי שנחלקו מה הוא אומר, חלק ליבה מתי יהיה שם הוא. ולפי זה כל זמן שלא גזלו וחמסו והיה שלום ביניהם, לא שלטה בהם מידת הדין, אפילו שחטו בגילוי עריות, אפילו שחטו בעבודה זרה. אבל משפשטו ידיהם בגזל,
שזה גורם למחלוקת ולפירוד, אז נתפסו גם על יתר העבירות שביניהם ונענשו. בוקר טוב.